לכולם! שלום, שלום! כן, כאילו, עוד אולי. ועמית הכתר הוא פשוט כאילו בטירוף כי הוא לא ראה אותי מלא זמן. אבל זה בסדר, כי היום אנחנו הולכים ביחד לחגוג ל... וואו, למישהי מדהימה ויפה ומתוקה וטובה. עמית, יום הולדת שלי בספטמבר. אני בחיים לא אדבר עלייך ככה, אני מדבר על מדינת ישראל כמובן. וואי, איך להתרגש, איך להתרגש את יום העצמאות. לכבוד זה, אנחנו נעשה עכשיו 5 דברים שאף פעם לא עשינו ב... יום העצמאות, וכל זה... סביב המסגרת שצהל משתלטים על פרוגי. אז יאללה, עמית, מה עושים? ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת, מי בנה ומי נתן? כולנו ביחד. זה רק אני יפה עוד בחושך ישראל. אויה! נולדתי כאן, עזרו לי ילד! היי, כאן בניתי את ביתי! בשתי עד השתיהן! כאן גם עדיין עם הרעיון ללילה! ללילה, נו, סוף לי? נו, דודאי. די. פה בארץ חמדת אבות, תתגשם לכל התקוות. אכלת? כן. בארץ חמדת אבות, תתגשם לכל התקוות. פה נחיה ופה ניצור, חיי זוהר, חיי דרור. פה בארץ אבות, תתגשם לתקוות. פה נחיה ופה ניצור, חיי זוהר, חיי דרור. פה בארץ אבות, תתגשם לתקוות. בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות, יש לנו שיפודים, וכמנהג יום העצמאות אנחנו צריכים לעשות שיפוד מהסלעים. אז אני עושה שיפוד של... תעשה. של מה את עושה? אני פרגע לשמוע. אני עושה בן אדם שכאילו כמו בחורה שרוצה להשתזף. אני יודע מה אני עושה. אז היא תהיה לגיל. אני יודע מה אני עושה, אל תפרגע. הוא עושה דגל ישראל, אני רואה. לא. וואו. וואו, אני עומד לאכול אותך. טוב. למה? בקטע תחרותי. אוקיי, הבנתי. למה מי תמיד כזה תחרותי איתי? אני לא מבינה את זה. ניצחתי! לא, לא, לא. יש לי, יש לנו עד, יש לנו זמן. חבר'ה, אנחנו נסיים את זה. אתה יכול להסביר לנו את ההשראה של דגל ישראל? בטח. למה יש דגל ישראל? למה יש מגן דוד? למה זה בכחול לבן? מגן דוד, כי זה המגן של דוד. מי זה דוד שלך? שני פסים. כן, קוראה. שני פסים. שני פסים זה בגלל הטלית. שזה אני בטוח, בטוח, בטוח שלא ידעת. בטוח. חיים, אני רינתי, בטוח שידעתי. עכשיו, יאו, אני יודע מה אני עושה פה. איפה הלבן? כל עוד בלב אף פנימו. סקופ, חבר'ה. קים הבוקר שאלה אותי, מה המילה הראשונה בתקווה? כל. אמרתי לה כל. ואז היא אמרה נכון. ועכשיו שאלה קשה, מה המילה האחרונה? ואז אמרתי, ירושלים, כי זו המילה האחרונה. בסדר, גם אני יודעת את זה. אבל להגיד לך את זה בשלוש... איך ידעת את זה כזה מהר? שלי יותר צבעים. יש לזה. שלי יותר טקסטורות. שלי זז. וואי, כל כך ניצחתי חבר'ה, תודה רבה. הדגל שלי הוא כחול ולבן. באמת, אמא קורסת את זה. לא, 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 לא. אני כותבת... את כותבת קים? קיי. כמו הים. תקיפי אותם בעיגול. קטן, קטן, קטן. לאן את הולכת? הוא קטן. תעשי עיגול גדול יותר שמקיף. אוף, לא יהיה לי מקום בגללך. לשקשק. שיק, שק, שוק. יאללה, מיטה, אתה יכול. אני על זה, אני על זה. אין לי פה מקום, אין לי פה מקום. מה אני יכול לעשות? נו, תראי, לא שם. הדגל שלי הוא כחול ולבן. בואו, אני על זה. היום וגם מחר. תרים. הדגל שלי... אני אוהב את הכל. הקיי והאיי של קים בהתחלה, ניצלתי אותם לטובתנו, והם האוזניים של החזיר. זה האף שלו, וכאן יש עיניים, גוף. כאן תדמיינו רגליים. הכנפיים שמתי, כי זה חזיר מעופף, זה הציורי היחיד שאני יודע. ובגלל שאנחנו ביום העצמאות, אז יש פה דגל ישראל. אוקיי, תקשיב, אני חושבת שקודם כל נתחיל ברקע עם הנצנצים. אז תמרח דבק על הכל. קרי, דבק נצנצים. זה לא פתוח. אפשר את שלך? תפתח את זה. מה את צריכה? תפתח את זה. זה לא פתוח? אוי, זה
לא! צמה יותר מדי, נו. יו, מילאת אותי בנצנוצים, קים, אני... כדי שתהיה נוצץ, עושה פה גבעה. אוקיי, נערבה... בחיים שלך, אל תעשי גבעה ככה. תעשי אותה פה. כזה. אוקיי. מה חשבת שיקרה כשהמכסה סגור? לנקול את הכל. יואו! אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות פה בית. את הבית? בואי נעשה עם המקלות. ופה, דגל ישראל. מוכנה? אני פותח. תודה רבה. בואו! ביי חברים, אני הייתי קים, אור אזולאי, וזה היה עמית, איך זה? חג עצמאות שמח!